שלום וערב טוב לך, ירדנה ארזי. ערב טוב לך, מירב. ירדנה ארזי וגבירותיי ורבותיי, מי שלא סגור על זה, זאת האישה שמנחה בימים אלה את קפה תלעד פעמיים בשבוע בבוקר. וחוץ מזה, 14 תקליטים מאחורייך, ולא שלא תחשוב שאני מסכמת, אני רק מציינת את זה ככה. אז יפה שאת זוכרת, שאת שורה בית, כי אני לא זוכרת, שאת שואלת אותי כמה, אין לי מושג. טוב, אבל זה קטע אצלך, את בכוונה לא יודעת, לא? נכון. זה לא שבמקרה, במקרה היום לא זכרתי הבוקר, אלא ככה, לא לספור שלא... כי אני לא עוסקת בספירה. אבל הפסקתי אותך. כן, והייתה בשוקולד מטמאסטיק, והנחתה את האירוויזיון שהיה בארץ, וטוב, נראה לי שזה ככה, אם יש עוד מישהו שלא סגור, זה בטח משהו. מישהו שעוד לא אכלנו מאותו מסטינג, אז נא להשלים. אז ראיתי שאמרת אצל יאיר לפיד, שאילו היית מראיינת את עצמך, היית אומרת לעצמך, קודם כל היית אומרת לעצמך, קודם כל תרגי, לא יהיו שאלות קשות, יהיה בסדר. נהדר. אז קודם כל תרגי, אני אשתדל שלא יהיו שאלות קשות. וחוץ מזה, התייעצנו עם ידידתך האסטרולוגית מרים בנימיני, והיא אמרה שפילים עם החדק למעלה מרגיעים אותך. אז במקרה החינון הוא פיל. איזה נחמד. יש לי אוסף של פילים בבית. יודעת, אז עם החדק למעלה. למה זה מביא מזל טוב דרך אגב, פיל עם חדק למעלה? אני לא יודעת, אומרים שזה הקמאה של השואו ביזנס, מה שנקרא. באמת? של עסקי השעשועים, כן. מה את אומרת? לידיעתך. אז הפילים פה מולך. אחר כך שתלכי תקבלי אותו הביתה במתנה, אבל בינתיים תוכלי להביט פה ולשאוב עידוד. תודה. זה באמת מרגיע. כן, את יודעת מה, חיה, אני בכלל מעריצה פילים, חיה מקסימה בעיניי. איזה תכונות תורמיות יש בפיל? קודם כל, נאמר עליו שהוא חיה מאוד מאוד אינטליגנטית. והחיים הקהילתיים שלהם מרתקים. ובכלל, אני מרגישה איזושהי תחושה של חמלה בכלל לכל בעלי החיים, ובכלל לכל עץ שיש איפשהו. אז טוב, אז תכף נדבר, יש לי גם על שאלות החלחיות, אבל לפני כן באמת אני רוצה שתנסי להגיד לי, ממה בעצם את כל כך חוששת? ממה יש לפחוד? במה? באיזה תחום? כשאת צריכה להגיד עצמך שאת באה לרעיון, קודם כל תרגי. יש לי נטייה להיות מאוד גלויה, גלויית לב מאוד. ולתת אמון סוחף במי שאני, עם מי שאני משוחחת איתו, וזה יכול להיות לפעמים גול עצמי או אבן נגף. למה? איפה זה? זה כבר היה בחיים? כן, הרבה פעמים. מדבר איתך ניצול. עד כדי כך? את חשה ניצולה? כן, כן, מהרבה תחומים. תראי, מי ששרד עד כה באיזשהו מקום הוא ניצול. בטח בתחום הזה של בכלל בחיים. תני לי דוגמה לאיזה טראומה. אני למשל לא הייתי מודעת לזה שאת. לא טראומות. תראי, היו, אני לא רוצה להיכנס לשמות, אבל היו אנשים שמאוד מאוד בטחתי בהם ופתחתי בפניהם את הלב. לא שמות, אבל יש משהו שסיפרת וכתבו למרות שלא רצית? או למשל דברים שנאמרים ואחר כך נכתבים בציניות ובלעג ואת יודעת, שמייחסים איזושהי רשעות לדבר שאמרת בתמימות, אז זה יוצא עקום, וזה יוצא אידיוטי, וזה יוצא, ואת יוצאת נלעגת. אז לכן אני ככה לא נעניתי מהר להזמנה שלך, ובכלל את יודעת קשה לי עם רעיונות. מצד אחד, מצד שני, זה באמת, אז איך זה מסתדר עם חיים של מקצוע שהוא הוא לא עוסק בחשיפה. אכן, מלא סתירות, באמת מלא סתירות. אני באמת מרגישה נוח מאוד על במה, ומרגישה נוח מאוד בתפקיד שאני עושה, נגיד, היום בתלעד, אבל כשזה יוצא מהמסגרת הזאת, אני ממש מרגישה עבודה. למשל, אירועים גדולים, שנגיד שצריך להגיע, אני פשוט לא מגיעה, מפני שאני לא מוצאת לא את הראש ולא את הרגליים. אני בן אדם שמאוד מאוד לא אוהב להתחכך, או להיראות, או... באמת לא תמצאי אותי במקומות האלה. אבל מצד שני, כמו שאמרת, מרגישה מאוד טוב על במה, או באמת בתפקיד שלך היום, את אמרת לפני שנתיים, בסך הכל לפני שנתיים, שאילו לא היית מגיעה ללהקת הנחל, היו מוצאים אותך בקן הקוקייה, אמרת, הייתי יושבת על הדשא, והיו צריכים לתת לי זריקות. בכיף. זאת אומרת, לא, אני חושבת, ונתכוונתי לזה. אני התכוונתי לזה, אני חושבת שבאמת אם לא הייתי מוצאת את עצמי מתגלגלת איכשהו למקצוע הזה, אני לא יודעת מה היה עולה בגורלי. כי לא הייתה שום אופציה אחרת, אני הייתי תלמידה לא טובה, תלמידה גרועה. אני הרגשתי שהייעוד שלי הוא לא היה בדיוק אז, כשהייתי, את יודעת, ילדה, לא... שההגשמה העצמית שלי לא הייתה בנישואים וללדת ילדים, את יודעת, אני הרגשתי דברים אחרים. איזה מין דברים?
היו לי חלומות גדולים, זאת אומרת, החלומות שלי באמת היו, וכשהייתי ילדה רציתי נורא להיות מלכה. אשכרה מלכה? מלכה, ממש ככה. רציתי להתחתן עם צ'ארלס. באמת? כן. מה את אומרת? כן, אבל אז מהר מאוד הבנתי שאני יהודיה, וזה לא עולה. זה מה שיעמוד בדרכי צ'ארלס. כן, וגם נורא נעלבתי שאין לי דם כחול. ראיתי שזה לא. אז כבר התאמנתי על טקס, את יודעת, על טקס האוסקר, להגיד תודה, להחזיק את הפסל ולהגיד תודה, וזה, וככה חלמתי חלומות מהסוג הזה של להיות על הבמה. ככה... קודם כל להיות על הבמה, ממש, זאת אומרת, לא משנה מאיזה סוג בהתחלה? כן, בהחלט. אני בעצם החלום שלי היה להיות שחקנית. ואני זוכרת שהלכתי לבית ספר, תמיד הייתה לי תחושה, אני ככה הרגשתי דרמה גדולה. המצלמה מלווה אותי בדרך, את יודעת, והרגשתי כמו חלק מאיזה סצנה מאוד מאוד דרמטית. חלמתי חלומות מהסוג הזה. ואז לימים החיים גלגלו אותי דווקא. אל להקת הנחל, אל השירה, אל ה... שנייה רגע, אני רוצה להישאר בידה הזאת שהייתה הולכת לבית ספר ומחולמת שמדמיינת שהמצלמה מלווה אותה, אז את מתארת משהו שנשמע כמו חיים שלמים בנפרד מהחיים עצמם. כן, סוג של בריחה, סוג של בריחה. כי היית, כמו שאמרת, לעצמת ילדה מאוד בודדה. הייתי תחושה סובייקטיבית, את יודעת. ככה הרגשתי בתוך עצמי, אף על פי שלכאורה זה לא נראה ככה. אני הייתי בצופים, ואני הייתי ילדה מאוד מקובלת, והיו לי הרבה חברים. אבל בתוך תוכי, אני גם גמגמתי קשות. עד היום שבו התגייסתי ללהקת הנחל, ופשוט גמגמתי כבד. וזה סגר אותי, את יודעת, לא דיברתי כמעט. למרות שהיית מקובלת, ולמרות שבאמת היו לך מסביר, אז את יכולה להגיד היום, כשאת מסתכלת על זה אחורנית, למה בכל זאת הרגשת כל כך בודדה? אני לא יודעת, אני חושבת שיכול להיות שהמקום שלי, יכול להיות שהחיפה לא התאימה לי. היה משהו אולי שחנק, סגר, אני זוכרת ש... מה, עיר הפועלים? האווירה, את יודעת, אני הייתי... היית צריך ללכת בתלם, להיות כמו כולם. ואם לא אישרת הקו בתלם, אז כל יציאה מהקו הייתה נחשבת למשהו שהוא מאוד לא מקובל. קשה היה לי עם זה, קשה. וביום שהתגייסתי ללהקת הנחל, פשוט מאותו יום התחלתי לפרוח. באמת? כן. זה לא... ממש... ככה. מצאתי את מקומי. ובכל זאת שוב קראתי עלייך שבבחינות להקת הנחל השתתקת מרוב בהלה. כן, זה נכון? זה שוב סוג הדברים שכתוב בעיתון, ואת יודעת. כן, זה לא תקשורת עוינת. זה בהחלט נכון. זה בהחלט נכון. אני, למזלי הגדול, אני מאמינה ביד הגורל. אני מאמינה שאלוהים שלח יד. פשוט לקח אותי והניח אותי בלהקת הנחל. זאת כמו על ענן, מפני שאם באמת הייתי צריכה לעבור את כל המבחנים, זה מאלפים למאות, ממאות לעשרות, מעשרות, ועוד כשהיינו בלהקת הנחל שנה וחצי, נחשבנו למועמדים. גם אז מקומנו היה לא בטוח, אגב מוני מושונוב התחיל לתנות על הלהקה והעיפו אותו, אני לא יודעת עד היום למה, אבל זה באמת היה כזה, את יודעת, המון המון מדורי גיהנום, היית צריכה לעבור עד שהיית חבר מלא בלהקת הנחל, וכשאני אומרת שאלוהים שלח ליד, אני מתכוונת לזה שהם ראו אותי בהופעה עם חבורת בית רוטשילד בניצוחו של אפי נצר, וזו הסיבה שהתקבלתי ללהקה בלי מבחנים, כי ככה בשביל הפרוטוקול, הגעתי באמת למבחן, והיו ככה אורי זוהר ופרנק קישטון ויוסי בנה, וכל כל התותחים האלה יושבים מולי, ואמרו לי לשיר, פשוט כזה עשיתי ולא יצא שום דבר, שום קול לא יצא, אז אמרו זה בסדר, ראינו אותה בהופעה, זה בסדר. היא תהיה בסדר? כן, וככה עברתי אותה. אני חייבת להגיד לך שהתחושה הזאת של מה שאת מתארת, שפרחת, ונדמה לי שגם אז הפסקת לגמגם, נכון, באחת. באחת, בדיוק. שזה כשלעצמו סוג של מדהים. כן. זה היה כשלעצמו, דרך אגב, תחושת שחרור גדולה, היית הולכת ומדברת בכל רם כל הזמן רק בשביל להיווכח איך זה עובד? לא הייתי מודעת לזה כל כך, לימים שמתי לב שזה באמת עבר אז. אבל אני זוכרת שמה שכן, אני כל פעם הייתי מסתכלת על האוטובוס של להקת הנחל ורואה את הכיתוב הזה, להקת הנחל, לא אמנתי שזה קורה לי. זה כאילו נגעתי בשמיים, את יודעת, לא אמנתי, צבטתי את עצמי, אני אמרתי, מי זאת הקטנה מחיפה מהצופים בלהקת הנחל, זה היה כזה אושר גדול. אני רוצה להגיד לך שאני, עשינו פעם בתוכנית אחרת שלי, עשינו סדרה על, בין השאר גם על להקת הנחל, ויש שאני ראיתי שם VTR שלך, זאת אומרת, קטע מצולם שלך, שנומי שמר בא לעבוד איתכם על רק עליי, והיא ממש נובחת עלייך שם, שהיא רצתה את זה, הנוג, בלרינה או פרימדונה או משהו, ואת זה, ואת עומדת שם. את נראית כאילו, לי לפחות... מזופה. כאילו את עומדת לפרוץ בבכי כל רגע ורגע. כן, נכון, נכון. אתה הכל חוץ מפורחת. נכון, לא כל כך הבנתי מה היא רוצה. תראי, 3.5 שנים קראו לנו את התחת, זאת אומרת, רדו בנו.
עשו בנו שמות, אבל תביני, אני הגעתי לטופ של הטופ אז מבחינתי, וזה זה, זה, זה היה בסדר. את יודעת, פשוט רדו בנו. לטופ של הטופ זאת אומרת שהרגשת... נגעתי בשמיים, ממש ככה. כן, זה יותר טוב מהפנטזיות שלך? כן, זה פשוט היה שיא השיאים. אז בואי נראה, לא את הקטע ההוא, אבל לפחות קטע משוקולד מנטה מסטיק. מה? איזה קטע? פרסומת שעשיתם. אה, כן, לאלית, הפרסומת, נכון. ודאי, שוקולד מנטה מסטיק. נכון. קוראים לי שוקולד, שוקולד אלית, קוראים לי מנטה של אלית. שמי הוא מסטיק, מסטיק של אלית, שוקולד מנטה מסטיק של אלית. שוקולד מנטה מסטיק, שוקולד מנטה מסטיק, שוקולד מנטה מסטיק, כולנו שרלים. הגבר שאוהב יהיה נורא גבוה, ואיש חלום אותה יהיה ודאי ספורטה. אני רואה אותו כדורסלן מבריק, ולא אתן הכל עד שיצחק מספיק. מספיק, מספיק. שוקלט, שוקלט, מנטו, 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 עם שוקולד אין לי. את יודעת מי ביים את זה? אורי זוהר. מה את אומרת? כן. לכבודו ובעצמו. ובסוף היום הזה אכלנו כל כך הרבה שוקולד שפשוט ניקיתי את הנשמה. שמעתי אותך או קראתי אותך אומרת ככה שזה באמת תקופה שלך נוסטלגיה טובה ממנה. משהו. הייתי נורא חברות והיה נורא כיף, אבל אני תוהה אם זה לא היה גם, זאת אומרת שוקולד מנטה מסטיק ישר אחרי להקת הנחל, אם זה לא גם היה איזה שוק, אם לא היה נורא קשה להפוך להיות כוכבת, כמו שאמרת, לגעת בשמיים ולהיות בשיא הזה, בגיל בסך הכל באמת כל כך צעיר וגם כל כך בבת אחת. לא היה קשה? זאת אומרת, זה לא גם היה... לא. לא, אני אגיד לך למה, מפני שלהקת הנחל כבר אז היינו באמת... כשאני הייתי בלהקת הנחל כבר לא יכולתי לעבור ברחוב. היו אומרים, אם זאת מלהקת הנחל, זאת עם עצמות, זאת מלהקת הנחל, אז זאת אומרת... וזה כשלעצמו לא היה? לא. בסדר, תראי, אני גם... קודם כל, החזיקו אותנו נורא קצר בלהקת הנחל. הכוכבות הייתה מאיתנו והלאה. אנחנו פשוט עבדנו נורא קשה, באמת. וגם בשוקולד מנטה מסטיק, שזה היה מיד אחרי, גם אז עבדנו נורא קשה. זאת אומרת, החיים לא היו זוהרים במיוחד, לא הרווחנו הרבה כסף. היו לנו איזה 40 הופעות בחודש. אני הרגשתי, אני יודעת, גם עם שלוש חברות, זאת הרגשה כזאת... אני אף פעם לא הרגשתי כוכבת, אגב. לא בשום גלגול שלי. ומבחינת שיאים, מבחינת לגעת בשמיים, היו מקומות שהרגשתי יותר ממה שהרגשת אי פעם בלהקת הנחל, שזה נותר סוג של... תראי, היה משהו בלהקת הנחל כל כך נאיבי, וזה בבום אלכוהולי. מה את אומרת לי לא? מה? את אומרת לי לא. לא, מה? שלא היה משהו שהוא באמת היה דומה לה, את חושבת מבחינתך מהעולם. לא, לא, מפני שהיה הדבר הראשוני הזה, ההגשמה הזאת, החלום בבום אלכוהולי, זה לא יכול לחזור. את עשית, את חושבת שעשית פעם תקליט אישי? תקליט שבו ניסית לבטא את עצמך? כן, התקליט האחרון שלי. אנשים זרים? לא, היה אחד אחריו. שאני כרגע ממש לא זוכרת מה היה השם שלו. יש לי, אני פשוט, מרוב שאני הולכת קדימה, אני פעם לא זוכרת מה היה. אבל זה היה בדיוק אחרי שההורים שלי. לא, זה באמת מדהים. כן. אני תכף אזכר איך קראו לו. זה היה מיד אחרי? זה היה מיד אחרי שההורים שלי נפטרו, והייתי במצב רוח מאוד מסוים. נפטרו שניהם, אם תרשי לי רק להזכיר, ממש בהפרש של 5 ימים זה מזה. כן. שניהם מסרטן. כן, כן. ותחת ההשפעה הזאת, התקליט הזה נעשה, ויש בו הרבה, כן, הוא התקליט אולי הכי אישי שעשיתי אי פעם. כן. שאותו את לא זוכרת איך קוראים לו, כן. באיזה מצב רוח היית זאת אומרת, אני מרשת מאיך שקשה, אבל אם את יכולה, זאת אומרת, מעבר לקשה, איך נשארת אחרי המוות של ההורים שלך? תראי, זה תהליך ארוך. הם היו מאוד מאוד חולים הרבה שנים, וסוף הסיפור היה מן הסתם ברור. אבל בכל זאת, כשזה קורה, זו מכת גיליוטינה.
הדבר הבלתי נתפס הזה של חמישה ימים מפרש במוות, הוא קשה מאוד לעיכול. וזה השאיר אותי בלי אוויר, את יודעת, עם געגועים נורא חזקים, ותחושה של חוסר אונים. זה קשה, זאת אומרת, הפרידה היא בלתי נתפסת מבחינת העצב, מבחינת הכאב, והגעגועים נמצאים כל הזמן, אז לומדים לחיות עם זה, אבל זה קשה מאוד. אחת הדרכים שלך ללמוד לחיות עם זה הייתה לחפש אותם איפה הם בגלגול הזה שלהם. כן, כן, אני באיזשהו מקום לא רציתי להרפות. לא רציתי להרפות, מאחר ואני בן אדם שנולד עם אמונה מיסטית, אבל אני לא יודע איך לקרוא לזה בדיוק עם... אני מאמינה בכלל בגורל, בחיים שאחרי, שזה קיים וזה ישנו. באלוהים? כן, מאוד, מאוד, מאוד. אף על פי שאני באה מבית... מאוד חילוני. מאוד חילוני. אבא שלי תמיד היה לועג לכל מה שקשור לפולחן דתי, לדתיים, לכל הדבר הזה. ואני בפנים, בפנים עמוק נולדתי עם אמונה. ככה. ככה, פשוט ככה. ואחרי שהם יפטרו, היה לי קשה להרפות מהם. הייתה לי תמיד תחושה שאני רוצה ככה לתפוס ועוד פעם ולשמור על הקשר. ואת, כמו שאמרת, מאמינה בחיים שאחרי. כן, כן, שיש בזה שהיא סוג של נחמה גדולה. אז הלכת לחפש במידה מסוימת אותם. הלכתי לחפש, הלכתי, קודם כל רציתי, כמו ילדה קטנה, את יודעת, רציתי תשובות אבסולוטיות, שיבוא איזה מישהו גאון חכם שאין כמוהו ויגיד לי, מה קורה, איפה הם טוב להם, אם הם מצאו את השבק, הם כל כך סבלו לפני המוות. עליהם, את יודעת, המוות שלהם היה היום, פשוט כל כך אכזרי וכואב. אני כל כך חיפשתי, את יודעת, את תשובות. אז הלכתי לפעם לאיזה מקובל, ולמתקשרים, וחיפשתי נחמה בעצם, חיפשתי תשובות, רציתי לדעת שקו, ובאיזשהו מקום גם רציתי שהקשר לא ייגמר. רציתי עוד ועוד ועוד. כן, בזמנו זה עבד, כן. זה נתן איזשהו רוגע. מה בדיוק אמרו לך שנתן לך את הרוגע הזה? שהם ביחד, ושטוב להם, ושהם שומרים עליי. את יודעת, הדברים... את יודעת להגיד איפה הם נמצאים? לא. אני עדיין מחפשת תשובות אבסולוטיות, וכל החיים אני מחפשת תשובות אבסולוטיות. מאמינה שתפגישי אותם? כן. ברור לך לגמרי. כן, באיזשהו מקום כן. כן. והיום את, מה אמרת שחיפשת? שהיום את כבר לא צריכה את זה? או שבאמת השובות האלה סיפקו אותך ו... נרגעתי, את יודעת, הזמן עושה את שלו, אין מה לעשות. הזמן עושה את שלו, אבל מה שכן, אני הרבה פעמים מדליקה נרות כשאני חושבת עליהם, כן, אבל יותר בהשלמה, השלמתי עם זה. זאת אומרת, לקח זמן עד שהשלמתי, והשלמתי עם זה בסופו של דבר. את מאמינה גם במסגרת האמונה המיסטית, את משתמשת באסטרולוגיה, שדיברתי עם מרים בנימיני קודם, שהיא כבר, כמו שאמרת עליה, חברה. היא חברה, כן, אני כבר פחות מטרידה אותה בעניינים אסטרולוגיים, אבל כי... אני חושבת שגם די מיציתי את העניין, למשל, נגיד, שקורים אירועים פה בארץ, או תראה, אז אני ישר מתקשרת מרימית, מה יהיה, מה יהיה? זה כן. אבל... וכשנולדה אלונה ביקשת ממנה בטא, הרבה. כשאלונה נולדה, אמרתי לה, אני רוצה לדעת אם יש לי עסק. לא, אמרתי, לא עתיד, אבל מי הבן אדם הזה שנולד? היא מאוד עשתה לי ניתוח אופי שלה, וזה היה מאוד מרתק. וזה מוכיח את עצמו? זה עוזר לך היום להתמודד עם אלונה? כן, באמת? מאוד. זאת אומרת, שומרת המפה ומדי פעם מצצה בו, היום כבר לא? לא, אני זוכרת. כן, אני זוכרת. זה את זוכרת, זה טוב. כן, אני זוכרת טיפ אחד גדול שהיא נתנה לי בקשר לאלונה. היא אמרה לי, תמיד תגידי לה את האמת. זאת אומרת, זאת לא ידע שאת יכולה, נגיד, את חייבת לשתף אותה, ואת לא תוכלי אף פעם לסבן אותה, וזה תהיה מאוד מאוד גלויה וישרה איתה, וזה טיפ היה מאוד מאוד נכון, מוכיח את עצמו. את אמרת עליה כשהיא נולדה, שאת, איך אמרת, אמרת, אני חייבת לעשות מיד עוד ילד, בגלל שהיחס האימהי המוגזם הזה, זה ציטוט שלך מהעיתון, שוב. יש לי הרגשה שאני לא אמרתי דבר כזה, כן, זה לא נכון. איך אמרת, מה שמתכתוב שם, זה שכל היחס האימהי המוגזם הזה לא יצא רק עליה. אני לא חושבת שאני יש ביחס אימהי מוגזם. אני לא חושבת שאני המצאתי את האימהות. לא. זה אולי החשש שלך רק כשהיא נולדה, לא... לא. אני פולניה, ואני כל רבע שעה מתקשרת. אני שמעתי איך שהגעת, כבר היה טלפון, אני רק מבקש ממך שתסדרי את החדר, כי היא באמת נראה כמו אחרי, מה אמרת לה, אחרי הפצצה או משהו כזה. נכון, אני נודניקית, אני קצת קרצייה בעניין הזה, ואני באמת בלי סוודר והכל, אבל... ו-
ואת לא רוצה שהיא תהיה זמרת, אמרת מהפעם, שהיא לא תיקח את הדרך שלך. מאוד לא, מאוד לא. ממש כמו לביאה אני בעניין הזה. למה זה כל נורא? זאת אומרת, את לעצמך חושבת שאת רוצה לחסוך ממנה את מה שאת עברת? כן. לא, קודם כל, לי אין כל כך הרבה תלונות, אני לא עברתי דברים כל כך קשים, ואני חושבת שהיה לי מזל גדול, ואני מודה לאלוהים על המזל שהיה לי, וכל זה. אבל, מעטים מאוד האנשים שהרוב חולמים, מעטים מצליחים, היום עוד הרבה פחות, והייתי רוצה לחסוך את זה ממנה, ילדה מוכשרת, ילדה חכמה, ואני חושבת שהיא יכולה להביא את עצמה, אלא אם כן, אלא אם כן זה חיידק. עם חיידק אי אפשר להתווכח. כי את אמרת, כי עלייך אמרת, לי לא הייתה ברירה. נכון. עדיין את מרגישה שאין לך ברירה דרך אגב? כן. אני לא יודעת לעשות שום דבר אחר. בלימודים אני לא טובה. וזה הדבר, אז זה באמת הדבר היחידי שאני יודעת לעשות. ההנחיה בקפה תלעד, היא נותנת לך את מה שנתנה לך השירה? זאת אומרת, הבמה? זו במה, כן. למרות שבאמת סוג אחר לגמרי. לגמרי. לגמרי, באמת, מחלקה אחרת שלא דומה לכלום. אבל את אומרת, כן, אז את חושבת נניח להתקדם בזה? את חושבת לעבור לפריים, לעשות תוכנית אישית אולי? תראי, אני... ועושה את זה 4 שנים. כמעט 4 שנים, כן. תראי, אני מאמינה שכל הזמן צריך להתקדם וכל הזמן צריך לשנות, מפני שדריכה על המקום זה בעצם הליכה לאחור. כן, יש לי כל מיני מחשבות בראש, אני גם עדיין רוצה עוד להמשיך ולהקליט. אני לא יכולה בו זמנית לעשות את שני הדברים בשום פנים ואופן, אי אפשר. עכשיו, רגע, שתחזרי להקליט, זה ברור לך שתחזרי לעשות תקליטים ושירים. אני חושבת שכן, זה קשה לי מאוד, אני מרגישה עצובה מאוד שאני לא מקליטה בתקופה האחרונה, אני מאוד מתגעגעת, אני חולמת, ואני מריצה תסריטים בראש, אני חושבת על חומרים, אבל כן. ואיזה מין חומרים את חושבת שתקליטי כשתחזרי להקליט? אני לא יודעת, אני לא יודעת, אבל זה בוער בי. זה בוער בי. את חושבת שתוכלי לעשות את אותו דבר? כי מה שחלתי לשאול אותך קודם, התקליט האישי הזה שאת אומרת שעשית אחרי... אני לא אוכל לעשות את אותו דבר בשום פנים ואופן. לא, אני לא אותו אדם, אני גם לא באותו גיל, ואני משתנה. אני לא אותו אדם שהייתי לפני 4 שנים. איך את לא אותו אדם? באיזה אופן את לא אותו אדם? אני לא יודעת באיזה אופן, אבל את אני... את יודעת שאת לא אותו אדם, אז בטח יש לך מושג. משהו קרה לי, אני... מה? מה? השתכללתי אולי. השתכללתי. אני מאמינה שכל הזמן משתכללים. כל הזמן הולכים קדימה. אז עם ההשתכללות הזאת, אני צריכה אותה להביא. בתקליט הזה, דרך אגב, יכול להיות שקוראים לו כל... מתוך שאהבתי? יפה, מירב. זה לא יפה אני, זה יפה הבנות באוזן. לחשו לך באוזן, איזה הצלה. הרגשת שהוא היה יותר אישי, זה היה בשבילך, אם אני חוזרת לעניין החשיפה, זה היה בשבילך קצת באמת מסוג החשיפה? כן. וזה היה קשה? אם זה היה קשה, לא, כי חשפתי רק מה שרציתי לחשוף. יש שם שיר שנקרא מכתב, ורחל שפירה כתבה אותו על בסיס מכתבים שראתה שכתבו לי בעיקר מכתבים ממצרים, ממאזינים מצרים ש... שהתקליט הערבי שעשיתי. התקליט הערבי שעשיתי. מה נתת לי? דרך אגב, את לא זוכרת, באמת תבואי, אין שום בעיה. תודה שנולדת ושאת נמצאת פה ושאת מזכירה לי. אז היא כתבה לי שיר, אחד השירים על בסיס המכתבים שקיבלתי, וזה היה קשה לי, מפני שזה כאילו מכתבים מחמיאים לי, והפלצני, את יודעת מה אני אצרי, אבל הלכתי על זה בכל זאת. זה מסוג הדברים שכן התלבטתי בקשר אליהם. אז שאת אומרת שלא תעשית, לא תוכלי לחזור לעשות אותו חומר, זה כן יכול להיות שתלכי באמת על דברים, יכול להיות שתכתבי נגיד שירים? אני התחלתי לכתוב משהו. מה את אומרת? כן. די, מה? כן. התחלתי לכתוב משהו, זאת אומרת, התחלה של שיר, אבל אני לא יודעת אם אני מוכשרת לזה, מפני שהביקורת העצמית שלי זה ממש גול עצמי, זה סירוס עצמי. מילים. מילים. אני שוטר היום לעצמי, כך שזה מסרס מראש כל דבר. טוב, אבל יש לי כבוד שאת יודעת, אולי הסביבה, את יודעת. לא? לא יכול להיות אולי ש... אולי הבגרות. אולי. אולי יהיה לי העוז להישען על עצמי. אני אשתה לחיי את זה, ובדיוק בהזדמנות הזאת אני אתן לך 3 משאלות. עכשיו 3 משאלות? עכשיו 3 משאלות. אז ככה. אז יש לי משאלה, קודם כל להיות תיירת. אני נורא אוהבת לטייל. אני נורא... זה נראה לי לוקסוס הכי גדול שיש.
כן, כן. רק צריכה להרשות לעצמך את זה, אני חושבת. אני חושבת שחוץ מזה, המשאלה הזאת יכולה לא, את יודעת, משפחה וזה, אבל נראה לי להיות תיירת, זה הגשמה של חלום, באמת, חסר דאגות. תראה, יכולנו לדבר על בריאות, שלום, לא, וכל לא, הדברים לא, האלה. לא, לא, יודעת, לא, זה ברור, זה בבסיס, זה ברור. עכשיו, הייתי רוצה להיות פיה. ככה, את יודעת, נגיד, לעבור בכל מיני מקומות עם כזה, לפזר אבקה של טוב. נכון? זה מקסים, בלי ספק. כן, לעשות כל מיני... תראי, מה זה חלום? זה דבר שכנראה אי אפשר יהיה להגשים. לא, לא. והייתי רוצה את המכשיר הזה, שאת לוחצת, ואת אומרת לעצמך, איפה אני בעוד שנה? וזה נותן לך תשובה אבסולוטית, ואת בדיוק רואה, איפה אני בעוד שנתיים? וזה מראה את העתיד. זה מה שאני רוצה. אז מה, אם היית שואלת אותו מה היתרות, מה לפה שהוא יגיד לך, איפה אני בעוד שנה? שגילי את האמת, לא אכפת, לגב דברים רעים. אבל אם נגיד היית יכולה לבקש ממנו שיגיד לך מה שאת רוצה, ושזה יהיה האמת. אה, אומרת תודה בטקס האוסקר עם הפסל ביד. זאת אומרת, שאלה. לא ברור, מה? היה באמת חוסר אחריות מצידי. לא בסדר. אז אלף יש לי בשבילך עתידה. עתידה. עתידה שזה היה אמנם האסטרולוג שלנו, שמוליק כהן לוז. אה, ככה שופי. תעוגת שוקולד אני, את יודעת. את תבלסי אחר כך? ש... לא, את בעיקרון אמורה. אה, לא, לא, אני בדיאטה, אני רוצה להיות, עדיין, יש לי חלומות להיות פצצה. אז מה כתוב לי ככה? הצורך בשינוי אווירה ובשינוי מקצועי מורגש כבר עכשיו, את רואה זה כבר בוער לי כנראה, ובמחצית הראשונה של שנת 2001, בעקבות חוסר השקט, תעשי צעד משמעותי בעניין. מה, אני אפוך שולחן? מה אני אעשה? או שתקליטי תקליט, ואולי אפילו משירייך, מה את יודעת? וואה. אינשאללה, תחזיקי לי אצבעות. בגדול. ירדן הרזי, יקירתי, נורא, נורא תודה לך. נורא יפה גם מצידך. מחר ב-11 בלילה, הפרופסור הרסגור, מיכאל הרסגור. אל תחמיצו. עכשיו רציתי לברר איתך כמה דברים על גיל 3, שנראה לי שהוא היה צומת מאוד משמעותי. א', זה היה הגיל שהתחלת לדבר לראשונה. נכון. זה כמו הבדיחה על הילד שבגיל 7 פעם ראשונה אמר, תעבירו לי בבקשה את המלח, שאלו אותו על עולם הזה, הוא אמר, לא היה לי מה להגיד. כן. מה, את זוכרת מה הדבר הראשון שאמר? ממש לא. אני לא זכרתי את שם התקליט, את רוצה שאני אזכור מה אמרתי בגיל 3. ובגיל 3 החלטת שתהיה צמחונית. נכון. איך ילדה בגיל 3 מחליטה להיות צמחונית? ילדה אומרת, לא רוצה לאכול את החברים שלי. אני לא אוכלת חיות בשום פנים ואופן. ובגיל 3, ומגיל 3 את שומרת הדובי הזה, הכי נהנה. כן, צריבה, והראש שלו כבר מתנדנד. ממש כמו מהספר הזה, את מכירה את הספר על זאת שעלתה מרוסיה וחיפשה את הדובי מישקה? איך קוראים לו? אין לו שם. מה אין לו שם? מגיל 3 מחזיקה אותו בגיל 3? חסרה לו אוזן, אחד הכלבים שלי אכל לו את האוזן.